האופן שאתה פוגש את זה, הארגון, זה שפתאום אותו תוקף או קבוצת תקיפה מודיעה לך שהם שולטים ברשת שלך ושהם מבקשים שתשלם כופר תוך גם בדרך כלל X שעות כדי לשחרר לך את הדבר הזה. או שאתה מקבל את ההודעה הזאת, או שאתה פשוט מגלה שהרשת לא מגיבה לך או משהו קורה. וזו סיטואציה שמשנה לחברות את סדר היום בשנייה. בטח. הם היו עסוקים עד לפני רגע בזה שהם בדיוק משיקים מוצר, יש להם כנס שבוע הבא, הם הסכם עם לא חשוב מה. מאותו רגע שמתקבל הדבר הזה, סדר היום משתנה, והחברה היא כולה על הדבר הזה, או לפחות כל ההנהלה וזה, שיש פה דילמות מסוגים רבים של אחד, מה קרה? האם כבר לקחו לי מידע? אני חברת תרופות, אני חברת תשתיות קריטיות, אני גוף פיננסי, כל מיני כאלה. הוא לא יכול להיות עכשיו למטה עם חלק מהשירותים שלו. אז מצד אחד הוא חייב מהר להחזיר אותם לפעילות, מצד שני הוא צריך להבין איזה נזק קרה, מצד שלישי הרשת מושבתת, אז יש לו עכשיו מאות עובדים ששואלים, אוקיי, מה אני עושה עכשיו? מיד תקשורת מתחילה לשאול, רגע, מה קרה? מה החברה הזאת יש בתקיפת סייבר וכן הלאה. אפס זמן נהיה סוג של המון זירות שההנהלה של החברה צריכה להתמודד בהם. איך פותרים? האם משלמים, לא משלמים?